כחצי שנה לאחר שמחבל דקר את ניב נחמיה בשופרסל ביבנה, משפטו עדיין לא נפתח, כשהמחבל כבר הצליח לבטל מספר דיונים בעניינו. כתבנו לענייני משפט, לירן לוי, אתה עם הפרטים? כן, היום היה אמור להיות הדיון השישי בעניינו, לאחר שכתב אישום הוגש כבר באוגוסט, כשבועיים וחצי לאחר ניסיון הפיגוע הזה. מהרגע שהוגש כתב אישום, נקבעו מספר דיונים, שישה במספר, כאשר את כל הדיונים האלה המחבל מצליח לבטל בכל פעם בסיבה אחרת. פעם אחת הוא מפטר את עורך הדין שלו, פעם אחת הוא מבקש להוסיף עורך דין, כל פעם משהו אחר. מה היום יוצא לו מהדחיות האלו? אז זאת שאלה באמת מאוד טובה. אולי הדבר העיקרי זה לעשות צחוק ממערכת הצדק והמשפט הישראלית. ועורכת דין חדשה שהוא מינה, עורכת הדין סוזן בסול, שהייתה אמורה להגיע לדיון שנקבע מראש היום, לא הגיע לדיון היום, לא הודיע שהיא לא מגיעה לדיון היום. כאשר מבית המשפט מתקשרים לברר מדוע היא לא הגיעה לדיון, מביני, היא אומרת שהיא לא חשה בטוב, שהיא חולה. אגב, היא לא, גם לא זאת שענתה לטלפון, בעלה בכלל ענה לטלפון. משהו מאוד מאוד מוזר, השופטים מותחים ביקורת חריפה מאוד, ובואי נראה את הפרוטוקול, את פרוטוקול הדיון שיצא היום. נתחיל כמובן עם בא כוח המאשימה, המדינה, בית המשפט מסר כי הסנגורית עורכת דין סוזן בסול הודיעה שלא תתייצב, כיוון שאינה מרגישה בטוב. עורך הדין יוסי עזרא, מי שמייצג את ניב נחמיה, שנתקר בפיגוע בשופרסל בעיר יבנה, אומר, אני רוצה לציין שהלקוח שלי כל יום בטיפולים רפואיים בבית החולים קפלן, הוא ממשיך את הטיפולים הרפואיים, וגם היום הוא היה צריך להיות בטיפול רפואי, הוא לא הלך לטיפול כי הוא כמובן עוקב אחרי המשפט, הוא הגיע למשפט, ועוד יום שהוא בזבז לחינם. בית המשפט לאחר כל זה מחליט שהוא מותח כאמור ביקורת, והוא אומר, לא מקובלת אלינו אי התייצבות של עורכת הדין בסול, ובוודאי שלא אי הודעתה לבית המשפט מבעוד מועד על כך שהיא אינה יכולה להתייצב. אני לא רוצה להגיד ביזיון בית המשפט, אבל בהחלט יש פה, עולה פה תחושת חוסר נוחות גדולה מאוד. את התגובה שלה אי אפשר היה לקבל. הם שופטים קובעים דיון אחד באותו היום, הם רוצים לעשות גם מענה לכתב אישום וגם להתחיל להתקדם עם המשפט, והם כבר הודיעו שאם היא לא תגיע, הם ימנו לו עורך דין מהסנגוריה הציבורית, כן, ויתחילו את המשפט, יש גבול. וואו. בואי נראה מה אומר לנו עורך הדין יוסי עזרא, פרקליטו של ניב, הנה. יש לשים סוף לניצול הציני של הדמוקרטיה הישראלית, זה נכתב בפרוטוקול שאנחנו מוחים על הדחיות החוזרות ונשנות. הדיון נדחה ליום חמישי, וההבטחה של בית המשפט שביום חמישי, עם סנגור או בלי סנגור, ייקבע דיון הוכחות, והמחבל הנפשע יתחיל לתת את הדין. אנחנו בימים האלה מקיימים קבוצת חשיבה עם מספר חברי כנסת כדי לשנות את חוק למניעת טרור, והגיע הזמן שמדינת ישראל תשנה את החוק. דינו של מחבל נפשע שבא לעשות טרור במדינת ישראל, לתת את הדין מהר, ללא פשרות, ללא הנחות וללא הקלות. כן, פרשניות שלנו, באמת לא יאמן. ניב נחמיה מתמודד עם הפצעים שלו, עם תהליך השיקום הארוך, והמחבל עדיין לא עומד לדין. אז בעיניי, עזוי התהליך הזה, אני לא מעבר על מערכת המשפט, ולמה חיכו עד עכשיו שישה דיונים שהיו אמורים להתקיים, היינו צריכים להגיע למצב הזה כדי שיקבעו החלטה לגבי מועד שיהיה, וגם אם הוא לא יתייצב וזה יקיים, יגיע הזמן. אני זוכרת את הפיגוע הזה, זה היה פיגוע נורא. נוראי. ראו את המחבלת פשוט רודף אחרי ניב נחמיה באמוק. וכנראה שהוא מצליח במוצרה מסוימת את האמוק הזה לנטף גם לצרכי הוא הבין שאפשר לעשות צחוק ממערכת המשפט, בוא נאמר את זה רגע, הבין שאפשר לעשות צחוק ממערכת המשפט הישראלית, והדמוקרטיה הישראלית מאפשרת את זה, וכפי שאמר הפרקליט הנכבד, צריך לשנות את החוק. תמשיך ותעדכן אותו. אנחנו נתנו להם את ההזדמנות לעשות את זה. זה מקרה שאנחנו עוקבים אחריו בצורה מאוד אדוקה, ואנחנו נמשיך לעקוב אחר הסיפור. תודה רבה לך, לירן. תודה לך.